לשיר את זה, איפה? שבו איתה על זה, נו. טוב, מה את שרה לי עכשיו? את משה. רגע, רומי. לא, אני הבטחתי לאנשים שאני אצלם את השיר את השיר הזה. קדימה, רומי. את משגעת אבא חטא במבטך. רומי, נו. מה אתה עושה? אני מחכה אותי שאני לקק את האצבעות מה שאני אוכל. באמת? רומי, קדימה. את משגעת נו, תראה, כן. נעלם, נכון. נעלם. רומי. מנגן. מה אתה מנגן? אני. מה אתה עושה? אני מנגן. נו. גבוה מוזר שאפשר לצלם את זה. מה אתה עושה עם העיניים? בובי. מה אתה עושה עם העיניים? ראית שעושה? אני. קוקו. אוי, בוא תספר מה פצע נעלם. פצע נעלם? איפה פצע נעלם? תראי לי. אני אתן לנו שקבו יעלה. זהו, נעלם. זהו, נעלם. נעלם. כן.